שלום לתלמידי איזי ווי, בואו נפצח את השאלה כאן. במה מתחלקת בוודאות המכפלה של 13 כפול 2 כפול 19 כפול 3 כפול 1365? עכשיו אני רואה שיש לי רק שתי תשובות לבדוק, נכון? אין לי מעבר לזה. את הראשונה אני בודק, את השנייה, ומתוך זה אני כבר מסיק. מה אני רואה בעצם? אני כמובן לא אפתח ולא אכפיל כל אחד מהגורמים אחד בשני, כי המספרים הם גדולים וזאת לא המטרה. אני רוצה לדעת אם אני יכול לצמצם את הביטוי הענקי שיש כאן עם אחת מהתשובות. לצורך הבדיקה הזאת, מה שאני אעשה, אני אקח את הביטוי כמו שהוא, ואחלק אותו בכל אחד, בכל אחת מהתשובות. אז אם אני מחלק אותו ב-30, אני מסתכל, האם זה יכול להתחלק ב-30? בואו נראה. איזה מספרים מרכיבים לי את 30? אז המספרים הראשונים שבמכפלה מרכיבים לי את 30 שאני מסוגל לחשוב עליהם, אני אכתוב במקום 30, 2 כפול 15. הרי נכון ש-2 כפול 15 נותנים לי 30. בואו נסתכל. אז נשארתי 2, 2 אני לא יכול לפרק יותר, אבל את 15 אני יכול לפרק. אילו שני מספרים במכפלה, כשאני אכפיל אותם אחד בשני, סליחה, אני אקבל 15. אז שני המספרים האלה הם בעצם 3 ו-5. אז במקום 2 כפול 15, אני אכתוב 2 כפול 3 כפול 5. אם תשימו לב, זה עדיין 30. לא עשיתי פה שום דבר, חוץ מלפרק לגורמים. עכשיו אני מסתכל האם המספרים האלה יכולים להצטמצם. אז כן, 2 ו-2 פה מצטמצמים. 3 ו-3 פה מצטמצמים. ואני רואה שב-1635 מתחבא לי 5. כי אנחנו יודעים שאם המספר נגמר ב-5, הוא חייב להתחלק ב-5, ואני מבין שהדבר הזה יתחלק ב-5, כלומר גם 5 מצטמצם, אני אקבל בסופו של דבר מספר שלם. מספר שלם, הכוונה, כל הביטוי הגדול הזה מתחלק ב-30. אוקיי, אז בינתיים תשובה אחת היא נכונה. בואו נבדוק האם זה תואם גם התשובה מספר 2. מעתיק מחדש את הביטוי שלי. אז הנה חלקי 26, אני בודק האם זה יכול להתקיים עבור 30, עבור 26. אז איזה שני מספרים במכפלה יכולים לתת לי 26? בואו נחשוב, רק 2 ו-13, נכון? אז במקום 26 אני אכתוב 2 כפול 13. לא עשיתי שום דבר, לא החלפתי את התוצאה, רק הקטנתי את הגורמים מ-26 לשני גורמים קטנים יותר, 2 ו-13. אז 2 ו-2 נופלים, 13 ו-13 נופלים, ושוב קיבלתי מספר שלם. הכוונה היא שהמספר הגדול מתחלק גם ב-30 וגם ב-26. מכאן שהוא מתחלק בשניהם, ותשובה נכונה היא תשובה מספר 3, אחת או שתיים נכונות.